תגיד, כמה פעמים בחיים שלך פגשת מישהו יותר טיפש ממך והרבה פחות מוכשר ממך, שעשה הרבה יותר כסף ממך? אני בטוח שפגשת הרבה כאלה. אבל האם אי פעם טרחת לשאול את עצמך, איך זה קורה? אתה מוכשר יותר, חכם יותר, יפה יותר, ועדיין הטמבלים האלה מרוויחים יותר ממך. אני יכול להגיד לך שבתקופה שהייתה לי חברת הפקות קטנה, הייתי נתקל בזה המון. אנשים שכותבים עם שגיאות כתיב, מדברים לא נכון, לא יודעים אפילו את לוח הכפל, לא סיימו בכלל בית ספר, והם היו מרוויחים פי 10 ממני ולפעמים הרבה יותר גם. זה עצבן אותי בטירוף. יותר מזה, פגשתי ילדים בני 15, 16 שהתחילו לעשות עסקים והתחילו להרוויח יותר ממני. וזה לא שהרווחתי כזה מעט, כן? אני הייתי מעל הממוצע בארץ, אבל ילד בן 15 שמכפיל אותך פי 20 במשכורת, זה פגע לי באגו. מה שאני לא הבנתי אז, זה שלעשות כסף זה סוג של ידע. ממש כמו שאתה לומד מתמטיקה, פיזיקה, לשון, מתאמן לפסיכומטרי או כל דבר אחר. גם לעשות כסף זה תחום בפני עצמו. בזמן שאני התעסקתי בלהיות הכי טוב במה שאני עושה, האנשים שסיפרתי לך עליהם קודם, התעסקו באיך לעשות כסף. אז נכון, הייתי טוב, מוצלח, חכם יותר, אבל תכלס, חשבון הבנק שלהם היה הרבה יותר מנופח משלי. לא הסכמתי להשלים עם זה. המשכתי לנסות להיות הכי טוב, עד שיום אחד קיבלתי מתנה. בזמנו חשבתי שזה אסון, אבל היום אני יודע, זאת הייתה מתנה. נאלצתי לעזוב את חברת ההפקות שלי וסטארט-אפ אחד שהתעסקתי בו נפל. ומה קרה? מצאתי את עצמי ללא מס וללא הכנסה. אז אתה שואל איפה הצד החיובי? יכולתי לשבת בבית חודש שלם ולחשוב על החיים, וזה מה שעשיתי. אז חשבתי לעצמי, בכל פעם שהחלטתי שאני לומד משהו ברצינות, תמיד הצלחתי בסוף. אז למה שאני לא אקח את כל הנושא של איך עושים כסף ואלמד את זה ברצינות? וזה מה שעשיתי. פשוט בחרתי לעצמי תחום חדש שידעתי שאפשר להרוויח ממנו, מסחר באינטרנט, ואמרתי שאם יש הרבה אנשים שמרוויחים מזה, והרי יש, גם אני ארוויח ואפילו יותר מהם. והאמת שעברה שנה בלבד עד שהצלחתי בממדים שקשה מאוד היה לתאר. אז למה אתה רואה את הסרטון הזה עכשיו? כי אתה יודע שאני צודק, ואתה גם יודע שאתה יכול להצליח ממש כמוני, אם רק תבחר להזיז הצידה את הדברים שלא מקדמים אותך בחיים, ולהשקיע בדברים שיקדמו אותך בעתיד. להיות חכם, לא צודק. היום כל החלטה שאני מקבל, אני מסתכל איך זה ישתלם לי בעוד 2, 3, ולא רק על השקל שאני ארוויח עכשיו. אני יודע שזה שינוי חשיבה לא פשוט עבור רבים, במיוחד לסחירים, אבל זה מה שצריך לעשות. אחרי הכל אנחנו לומדים תואר ועושים בגרויות. למה? כי אנחנו משקיעים בעתיד. אז למה לא ללמוד איך לסחור באמזון כדי להשקיע בעתיד? אני רוצה שכמה שיותר ישראלים יכניסו לארץ כסף מחול. דולרים, חברים, לארץ. וזה בדיוק מה שאני מזמין אותך לעשות עכשיו. יחד עם האקדמיה לאמזון הכנתי סרטוני הדרכה שיסבירו לך איך גם אתה יכול להתחיל את התחום הזה. אותם חבר'ה שהיו שם בשבילי כשאני רק התחלתי, ואני חייב להם המון. אז ייכנס עכשיו לקישור בפרטי הסרטון. תשאיר את המייל שלך ותתחיל לצפות בהדרכות של איך עושים את זה. בהצלחה, חבר.